התקיימה היום סדרה של דיונים שעסקו במשט על היבטיו השונים. האופוזיציה הגישה הצעות אי אמון, ושר הביטחון אהוד ברק דחה את הביקורת שהוטחה בממשלה בשבוע שחלף. את הקולות מן המליאה מביאה מעיין פלילוק. אחרי שביצעה יושבת ראש האופוזיציה מסע הסברה בתקשורת והגנה על מדיניות הצבא והממשלה, הגיעה העת לתקוף. לבני תקפה היום את מה שהיא מכנה בריחתה של הממשלה מאחריות. עכשיו הגיע הזמן להפסיק את ההיסוס וההתלבטות שמלווים את הממשלה הזאת בכל מה שהיא צריכה להחליט, ולא מספיק לומר שלא נאפשר לחיילים להיחקר, כי כדי למנוע חקירה של חיילי צה"ל באנגלית צריך ראש הממשלה להיות נכון הוא עצמו להיחקר בעברית. אחרי לבני עלו הצעות אי אמון נוספות של חברי הכנסת הערבים וחברי סיעת מרצ. נראה היה שאיברהים צרצור עלה לבמה במיוחד כדי להצית את הלהבות. הממשלה במקרה של מרמרה התכוונה להשתלט בכוח על הספינה ולו במחיר של שפיכות דמים. שתי מטרות עמדו אל מול עיני הממשלה במקרה זה. מטרה ראשונה, חיזוק ההרתעה של ישראל על חשבון ערבים ומוסלמים ושותפיהם מרחבי העולם. ומטרה שנייה, השפלת טורקיה מסיבות הידועים לכולנו. אולם חברי הכנסת הפעם נשארו אדישים למרות הניסיונות. אך מי שהפעם איבד קצת את הסבלנות היה דווקא חבר הכנסת אחמד טיבי. ולאחרונה שמעתי שיש רצון של ח"כים מימין, משמאל, לדבר ערבית פתאום. אלה שיודעים ואלה שלא יודעים. פתאום התאהבתם בשפה הערבית. במיוחד לחברי הכנסת האלה יש לי מה לומר בעברית מטופלת, בערבית מטופלת בעברית. תסתמו את הג'ורה המטונפת שלכם. הרמה של חלק מהסיעה שלך! מהסיעה שלך! חבר הכנסת טיבי. מהסיעה שלך! חבר הכנסת טיבי. אדוני, אדוני, אני מבקש לתת לי להמשיך. הדיון היום מתקיים בצילו של הדיון הסוער מהשבוע שעבר, בו תססה המליאה כפי שמזמן לא ראינו אותה. אולם לאור הביקורת שספגה הכנסת אחרי הדיון הקודם, נראה היה שהפעם שמרו על יותר איפוק. וביום הכי מדכא שלי בכנסת, אדוני, פתאום ראיתי כמה תופעות שאני ככה אחזתי בראשי והסתכלתי כיצד כל אחד לוקח את כל חביות השמן שיש לו ומיטיב את תופעתו ומנסה להיות ככל שהוא יכול מקורי כדי לקבל עוד בדל של פטריוטיזם בפני התומכים שלו. ואז אחת הפליאה במקוריות רבה לדבר פה באיזה ערבית רצוצה ולשלוח את חברת הכנסת זועבי לעזה, ואחת אחרת שהיו לה פחות מילים, ובדרך כלל יש לה פחות מילים, בכלל הופיע כאן על הדוכן, מתוך הופעה נאה ותמירה פתאום צמח בריון שהופיע כאן, שלרגע נתן לי לחשוב שאני בכלל נמצא במחוזות כל כך רחוקים, אדוני, אחרים לגמרי, לא בתוך הבית שלי. ראיתי את הכנסת הזאת בקלונה, כאשר בחור צעיר מציין כאן את גיל הרווקות של חברת הכנסת חנין זועבי. ובעת הדיון יושב ראש הכנסת עמד על המשמר ואפילו הצליח להרגיז את החברים. אני מודיע לכם, מי שיקרא קריאת ביניים עכשיו, מי שיקרא קריאת ביניים בלי אזהרה ובלי שלוש אזהרות מוצא החוצה. לכל חברי הכנסת. אני אסביר. הואיל ובשבוע שעבר הגיעה הכנסת לכלל מצב שבו איבדנו שליטה, אנחנו נרסן כולנו את עצמנו. היה זה שר הביטחון אהוד ברק שהשיב בשם הממשלה. מאז מסיבת העיתונאים ערב ההשתלטות על המשט, הוא בחר שלא להגיב עד לערב זה. אין בכוונתנו להביא את הלוחמים לחקירות, לא בעברית ולא באנגלית. תוצאות של מבצעים זה לא הזמנה של סרט ב-VOD וזה לא חלק מתוכנית ריאליטי. לעולם הערכה מראש איננה מושלמת. עכשיו שבחזית העולמית נראה כי ישראל לא הצליחה להסביר את עצמה בצורה מיטבית, וזה נאמר בלשון המעטה, מתחילה המלחמה הפוליטית. מי יהיה זה שיספוג את האשמות?